מי אוהב את השבת, אמא ואבא? מי אוהב את השבת, סבתא וסבא? מי אוהב את השבת, אני, אתה ואת, כל העולם כמעט, כל העולם כמעט. אז למה היום? הדברים הקטנים עושים לנו את סוף השבוע. סלקום מזמינה את לקוחותיה ליהנות ממשהו קטן וטוב בכל סוף שבוע מתנה. לפרטים נוספים ולהרשמה, סלקום 03-6171111.